למשך שנים, כאשר מטופלים שאלו אותי מה אני חושב על, על תוספי מזון, אמרתי אין צורך, שטויות, תאכלו פירות וירקות, תאכלו סלטים, תאכלו אוכל טוב ומאוזן ואין צורך בשום תוספות. היום אני משוכנע שכולנו, חולים כבריאים, צריכים לקבל תוספי מזון, ויטמינים, מינרלים. במשך שנים בחוץ לארץ, כשעבדתי בטיפול נמרץ, העירו אותי בלילה כל רבע שעה, כל חצי שעה, וכל פעם בקושי נרדמתי. למדתי בסוף להתעורר ולהסתכל על הטלפון, לחכות שזה יצלצל. המשכתי בהרגל כזה כשחזרתי ארצה, למרות שכבר אין לי צורך לקום ולנסוע לטיפול נמרץ או לחדרי מיון. כעבור שבועיים של לקיחת אינטרה, התחלתי לישון כל הלילה. זו הייתה הפתעה גדולה בשבילי. במשך הזמן קרו כל מיני דברים. הפסיקה נשירת שרות, אין לי יותר אפטות בפה, השתמשתי בו באופן חיצוני לקביעות עם הצלחה גמורה. אפילו לקחתי בכמות יותר גדולה מסביב לניתוח שהייתה לי, והייתה החלמה מהירה שהפתיעה גם את הרופאים וגם את הפיזיותרפיסטים. אבל אולי מכל הדברים האלה, הדבר החשוב ביותר בא מאוחר, כמה חודשים אחרי שהתחלתי לקחת אינטרה. הקולסטרול שלי ירד, וירדתי במשקל כ-10 או 11 קילו, בצורה בריאה. לא נדבר על החולים שלי. למעשה אסור לי להציע או למכור אינטרה או דברים דומים במסגרת העבודה שלי במכבי או בכללית. אבל יש אנשים שכן מכירים את האינטרה וכן לוקחים את זה, וראיתי דברים טובים מאוד. ראיתי אנשים שהפסיקו להתלונן על חולשה ועל תשישות, שזה דבר שאני רואה באופן יומיומי. אנשים צעירים שבאים אליי ומבקשים לבדוק ברזל, לבדוק ויטמין ב-12, כי הם חלשים ולא יכולים לישון או ישנים יותר מדי, ואני לא מוצא אצלם שום מחלה או שום דבר חריג בבדיקות. למעשה חשבתי כל הזמן מה קורה עם האנשים האלה. והיום אני משוכנע שזה קשור לתזונה לקויה, אפילו מי אפשר למדוד. ראיתי גם מחלות, כמו לפחות שתי חולות עם פיברומיאלגיה, שטוענות שזה עזר להם בהרבה. אנשים עם יתר לחץ דם, אבל אני חייב כאן להזהיר את מי ששומע. אינטרה זה לא תרופה, אינטרה זה לא במקום תרופה. אינטרה רק נותן לגוף מה שהגוף צריך כדי לעזור לעצמו ולאזן את עצמו, וזה מה שעוזר למחלות. ואם רופא המשפחה יראה שיש באמת שינוי ויש אפשרות להוריד, להפסיק, לשנות מינונים, הוא כבר יעשה את זה בעצמו.